תגיד ליאור, למה אנחנו בכלל חופרים? אנחנו צריכים להגיע לחדר של בתל. למה החדר של בתל? כי רוז נמצאת שם, מה למה? הבטחתי לה שאני אבוא להגיד לה לילה טוב. נו, אז למה חופרים? אני עבדתי על המנהרה הזאת כבר כמה חודשים. נו. בגלל שאלי לא מסכים לנו ללכת לחדרים של הבנות. הבנת? יאללה, בואו נמשיך. אתה שומע, דולב? לפי הסטטיסטיקה של ההסתברות שלי, נשאר לנו עוד קיר אחד להגיע לחדר של הבנות. אתה פתוח שהקפיצה הזאת תיקח אותנו לחדר של הבנות היום? כן, אני יודע, אני ראיתי, יש לי מפה, אני סרטטתי את הכל לפני. עוד קיר אחד ואנחנו מגיעים. בטוח? כן, זה בטוח. דולב, נראה לי שהתבלבלנו טיפה. היי טל. מה אתם עושים פה? דיברנו על ארוחת לילה. אה? אנחנו רעבים ואין ארוחת לילה. לא אמרו לה. טוב, לא משנה. ביי. תגיד לי, דולב, למה אתה לא עוזר לי לחפור? יש לי בעיה, ידעתי שאני בזום מרנה. טוב, תמשיך, תמשיך. אני אומר לך, אני בטוח. עכשיו אנחנו נגיע למקום הנכון. וואי, אם נמשיך עוד קצת נגיע. תמשיך, תמשיך, יאללה, בואו. דולב, נראה לי שעוד פעם התבלבלנו. עוד פעם התבלבלנו? כן, נראה לי. אהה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 
שומע? שים, שים את האוזן, נראה לי הגענו. אתה שומע? מה שומע? נראה לי הגענו לחדר של בטל. איפה אתה יודע? שים, שים את האוזן, נראה... שמע, אני מפייקת. טוב. אתה שומע? אתה שומע? יאש, בוא, שבור. בטל, אנחנו באים! קרה דרך פנס? מה, אתה רציני? עכשיו אתה מביא לי, אני שר חופר בחושך.